עוצר יפה וחוסם בצורה נהדרת. אבל גם ההחטאה של קורנליוס, אתה רואה שההוראה זה ללכת לטבעת. אמיר בל לשלוש. הנה נקודות ראשונות לבאר שבע היום, מידיו של אמיר בל. בריסקר להרל. הרל עם הכניסה, מוציא את זה לבריסקר. בריסקר לוקח את זה מטווח של ארבע, ופוגע. דיברנו על כלייה חשובה, גם זו של מייקל בריסקר משמעותית. מעבירים, אבל פרנטס זה שמקבל את הכדור. הם מחפשים את משחק המעבר. השלשה הזאת נכנסת הפעם מהידיים של פרנטס. פועל באר שבע כבר לא מעט זמן ללא נקודות, וגם לא במהלך הזה. מה זה? עוד חטיפה. איבוד כדור מהכנסת כדור. לא טוב. ג'ון זיהה את זה מהר, את האיבוד כדור הזה, ורץ, הרים את הכדור ומניח. הוא בטל. הוא ווריק, 8 שניות לזרוק. בטל מול פרדון, יופי של סיבוב של טיירס בטל. מה, איזה תנועה, איזה תנועה. הוא הסיט את הכדור. אם יהיה קנסל, יהיה כאן פסק זמן שבאר שבע, ובהחלט יש קנסל של קיליה ג'ונס, 28-19 גלבוע גליל. ופרנטס מזהה את כל המהלך הזה, תראה שם תחת הסל, יוצר יתרון, פרנטס מזהה את זה, וגם אין לחץ על המוסר, תשמע, זה דברים אלה, תראה את השמירה, נותנים לו מרחק, נותנים לו למסור, נותנים לו... באתל עם הכניסה, אין לו את הנתיב, 5 שניות לפרנטס עכשיו. לוקח את זה, וקולע את זה. מה, הוא מרגיש טוב, מקבל חסימות. את הסגל לבאר שבע, מכניס זה לפרדון. פרדון עם שרור, שרור מוציא נקי, אבל זה חוזר לווריק, שמוצא את עצמו פנוי לגמרי. בבקשה. מישהו נרדם שם בגלבוע גליל. של סגל, עובר אותו בקלות, אבל איזה כדור שמשאיר שם בריסקר לקיליה ג'ונס. זה הבנת משחק, אתה רואה. בל עושה שם את התנועה. זיס מזה שם יפה מאוד. יופי של כדור. וחוזר לזיס לשלוש, ואנחנו בשוויון. כדור הולך פנימה, כדור יוצא החוצה. דמפס, הנה איתו, מקפיץ את השומר שלו, הולך פנימה. מה זה? פרדון, הנה יש לנו זוכה. באטל, מתקיף, מוציא לבריסקר, פנוי לגמרי לשלשה, הזמן לכוון. מייקל בריסקר, גם הוא בדו ספרתי עם 10 נקודות. תנועות שלו על ההתנשפות שלו. עובד קשה. דמפס. עובד קשה. קופץ על כל דבר. אופה, זה עייף זה. לא, הוא לקח קצת אוויר שהכדור היה אצל מישהו אחר. עובר שם איזה כדור שהוא מנסה להכניס שם להרל. ניסה להתחכם, נו. דמפס, עוצר, לוקח את זה במעבר, בחוץ, ריבאונד התקפה, סלווה עבירה של אמיר בל. את ההגנה שלו, חוטף כדור יפה מזיס, מוריד לו את הכדור, לא נותן לו להרים את הכדור באוויר. יכול להיות שזו החטאה, זה איבוד שעוד נחזור אליו בבאר שבע. כי בריסקר עושה את זה בצד השני. הנה בריסקר, ניסה להוציא את העבירה, לא הצליח, לוקח את זה לשלוש, בריסקר, מחטיא את זה, חנוכי, ובאר שבע תתנחם אולי בהפרש, אבל היום הזה הוא כולו גלבוע גליל.